ערב טוב, אנחנו עם ציוצי ערב, התוכנית שלי תבדוק על מה אתם והפוליטיקאים שלנו דיברתם ברשתות חברתיות, מה עשה את היום, מה היה הכי בוער, והיו הרבה נושאים, אנחנו כמובן נהיה גם עם העניינים בירושלים, בכותל, מיד נשוחח עם השר לענייני ירושלים, רפי פרץ, גם על המתיחות שם וגם על מצעד הדגלים, ויום ירושלים שמתחיל בשעה הקרובה וימשך מחר, מתיחות צי בעיר. אבל עוד קודם לכן נדבר על פוליטיקה. 24 ימים נותרו ללפיד להקים ממשלה, ובזמן שהמסע ומתן להקמת ממשלת בנט-לפיד צובר תאוצה, שר הביטחון בני גנץ שלח היום הקיצה לנתניהו בישיבת הממשלה, בנוכחותו של נתניהו. הישיבה הזו נערכה בעיריית ירושלים. בואו נראה. מכובדי, ישיבת הממשלה הראשונה שקיימנו הייתה ביום ירושלים הקודם. חלפה שנה, ואני מקווה שנוכל לצאת לדרך חדשה, שבה אחדות ופיוס מובילים את העם, ולא רק ריב ומדון שלצערי לא חסרים במקומותינו. ירושלים, כשם שהיא מאוחדת כבירה, צריכה לאחד אותנו בסופו של דבר כעם, ואני מקווה שנוכל להגיע למצבים האלה בהקדם האפשרי. תודה. כן, ממשלה ללא ריב ומדון, כך בני גנץ. מן הצד השני של המפה הפוליטית, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שבחר להתייחס, לא להתייחס, לסדר יום הפוליטי, והוא התרכז רק בימים המתוחים בבירה בירושלים ולעימותים בהר הבית. הנה. לא נאפשר לאף גורם קיצוני לערער את השקט בירושלים. נשליט בחוק וסדר, בתקיפות ובאחריות. נמשיך לשמור על חופש הפולחן לכל הדתות, אבל לא נאפשר הפרות סדר אלימות. באותה נשימה אני אומר לארגוני הטרור, ישראל תגיב בעוצמה על כל מעשה תוקפנות מרצועת עזה. מי שעוד התייחס למתיחות בירושלים, חבר הכנסת ניר ברקת, לשעבר ראש עיריית ירושלים, ברקת שלא נכח בישיבת הממשלה מן הסתם, הוציא קטע וידאו עם אווירה קצת יותר קצבית. הנה. כשכל מוסלמי או נוצרי יכולים לרכוש בית בכל מקום שיחפצו, גם ליהודים יש את הזכות לבחור היכן לגור בלי שיאיימו עליהם או על חייהם. למרות דברי ההסתה של גורמים קיצוניים שנשמעים בימים האחרונים, חופש הפולחן, ירושלים ובהר הבית נשמר כפי שהיה תמיד. כך היה וכך יהיה. הדרך הטובה ביותר להחזיר את השקט והביטחון לירושלים היא לא להיכנע לאלימות, לא להיכנע לטרור. אז כאמור, אנחנו נעסוק בעניינים האלו בהמשך. חבר הכנסת יאיר לפיד, הוא הסיר קצת את הערפל של המסע ומתן הקואליציוני, והתייחס להכנסת מפלגת העבודה אל הקואליציה יחד עם בנט. בניגוד לכל השמועות הוא כותב, וההשמצות, מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה, היא כוח מרכזי וחיובי מאוד, כך יאיר לפיד, בהקמת ממשלת האחדות, הוא פועלת איתנו בתיאום מלא ובאחריות. מצפה כבר לעבוד איתה בממשלה. לפיד מצייץ את הדברים הללו לאחר, אתם יודעים, סיפורים גם בחדשות, בדיווחים של כתבים כאלו ואחרים, על כך שמרב מיכאלי אולי תתמוך מבחוץ בממשלה שכזו, ואיך ממשלה עם 7 מנדטים מקבלת פחות תיקים, למפלגה עם 6 מנדטים שמקבלת ראשות הממשלה, בנט, כל העניינים האלו, וצריך לומר, המסע ומתן בעיצומו, פחות מדברים על תיקים כרגע בציר הזה של מפלגת העבודה וגוש השינוי, מי שמרכיב אותו בנט ולפיד, יותר מדברים על קווי היסוד. עוד משהו שקרה היום, נפתלי בנט, הוא התייחס לפרסום בערוץ 20. לפיו בנט ולפיד סיכמו כי שי ניצן יכהן כיועץ המשפטי לממשלה. זה הפרסום. בנט מפנה אצבע מאשימה, לא לאנשי ערוץ 20, כי אם לנתניהו עצמו, וכך הוא כותב, אין מילים, נתניהו, כי אין אמת. אגב, כשאתה הבאת את מינויו של ניצן לפרקליט המדינה והסברת בהתלהבות מדוע חייבים למנותו וכל שרי הליכוד תמכו בלהט, אני הצבעתי נגד, יחד עם חבריי השרים אורי אריאל ואורי אורבך, זכרו לברכה. אז אפשר לומר, שי ניצן לא יהיה יועץ המשפטי לממשלה לאחר הדברים הללו של נפתלי בנט. השר רפי פרץ, השר לירושלים ומורשת של ישראל, כתב בחשבון הפייסבוק שלו כך: לצערי אנחנו חווים בשבועות לא פשוטים של אלימות במזרח העיר. קיימתי מספר שיחות עם מפקד מחוז המשטרה, ביצעתי סיורי שטח בשער שכם ובשמעון הצדיק. ראיתי תושבים נחושים עומדים על זכותם לחיות במקומות שאין דיון בכלל אם הם שלנו או לא. אנו חייבים להילחם באלימות ובהפרות הסדר בנחישות ולא לתת לה להרים את הראש.
ולצד זה להמשיך במאמצים לפעולות כלכליות משמעותיות במזרח ירושלים. אחדות ירושלים היא לא רק מילים, היא גם מעשים. שום טרור לא יעצור אותנו מהגשמת החלום הציוני, לא בירושלים ולא באף מקום בארץ. מחר יצעדו אלפים בריקוד הדגלים המסורתי. לא מדובר בצעדה של התגרות, חזרנו לבורות המים, לשוק ולכיכר. לאמירה הזו יש ביטוי מעשי ברגליים. כך השר רפי פרץ, שמדבר על הנושאים הללו, ואנחנו מיד נהיה איתו בכותל, שם נפגוש אותו ונרצה לדבר איתו על העניינים הללו. אם נחזור למסע ומתן הפוליטי, אני צריך לומר שמשעות הבוקר מסע ומתן כדחתני של צוותי המסע ומתן, של כל המפלגות, יושבים ומנסים לסגור את העניינים האחרונים. המטרה, להקים ממשלה כבר השבוע. כבר השבוע להגיע לנשיא ולומר לו, עלה בידינו להרכיב ממשלה, שבוע הבא, יום ראשון, שני, חג השבועות. לא רוצים להתעכב עם זה, כי הרבה לחץ מופעל על אנשי ימינה ונפתלי בנט בראשם. אנחנו כמובן נעסוק בעניינים האלה. עכשיו אנחנו רוצים לומר ערב טוב לרפי פרץ, שר לענייני ירושלים ומורשת, שמצטרף אלינו הישר מהכותל בירושלים. שלום. כלום. שלום. השר רפי פרץ שומע אותנו עכשיו? הוא לא שומע אותנו, אז מיד אנחנו ננסה לתאם איתו את הקשר ולרצות להבין ממנו איך הולך להיראות יום ירושלים מחר. נמשיך, כן, לארנון סגל. ארנון סגל, כן, הוא סופר וגם פעיל להר הבית. אנחנו גם נדבר איתו בהמשך. הוא איתנו על הקו, ארנון? שלום, ארנון, מצוין, הנה אתה איתנו. אתה כמובן סופר, הוצאת השבוע, שבוע שעבר ספר חדש, הבית שמו, על הר הבית. פעיל להר הבית, ואתה קורא לכולם מחר, ארנון, לעלות להר הבית, דווקא ביום הזה, ביום ירושלים, כשברקע הרבה מתיחות, אתה אומר שצריך לעלות ולא לוותר. יום ירושלים שמח, בהחלט, להגיע להר הבית, לפי הכללים ההלכתיים, אחרי טהרה במקווה, תפילה במקווה, ללא נעלי אור, ואנחנו נעלה בהמוננו בשמחה ובטוב, כי זה יום שחרור ירושלים. ובוודאי, בכל השנה, אבל בוודאי ביום הזה חשוב להזכיר שהר הבית בידינו. ארנון, אתה יודע, בסופו של דבר הר הבית הוא מקום שהוא קדוש גם לדת שלנו, גם לדת המוסלמית, ואנחנו רואים דווקא בימים האלו הרבה מתיחות. ראינו את ההתפרעויות, את אמש בלילה, מה שקרה שם, שכוחות משטרה נכנסים לשם. אולי, אולי הפעם כשבלוח השנה נפגשים הרבה מוקדים כאלו, אירועים כאלו, גם שלנו מירושלים, גם הרמדאן, סוף הרמדאן, לילות אל קאדר, אולי דווקא הפעם צריך להוריד את, אתה יודע, את הרגל מהגז ולא לעלות בכל הכוח להר הבית? מעניין שאתה לא מציע לבטל את עיד אל פיטר באותה מידה, כי גם זה תקופה רגישה, ואולי אפשר היה לבטל גם אותם. החגים שלהם זה נתון, אני מבין, אבל יום ירושלים, שבוע ירושלים שלנו, היום שבו אנחנו מזכירים ששחררנו את המקום הזה, שמחים וחוגגים את העובדה ששחררנו את המקום הזה, ושהעיר שחוברה לה יחדיו, אז לפחות ביום הזה, אם לא בכל שעה הימים, צריך לוודא שהמקום הזה הוא קדוש לעם היהודי וחשוב לעם היהודי, ובאמת באמת הוא לב הקיום הציוני. הוא כן. הסיבה המרכזית שבגללה חזרנו לציון אחרי 2000 שנה. אז אני שומע באמת את הדברים שלך, ובהחלט הר הבית חשוב לנו, אבל מצד השני אנחנו גם שומעים רבנים שאומרים לא לעלות לשם, אל תעלו להר הבית, לא צריך לעלות להר הבית, גם בהיבט הדתי. אנחנו מכירים גם רבנים שאמרו לא לעלות לארץ ישראל. לפני, יש בידי ספר שנכתב בשנת 1936, שבו כמעט כל רבני הדור ההוא כותבים למה לא לעלות לארץ ישראל במסגרת התנועה הציונית, ושום דבר לא השתנה, כמו שמתנגדים לכל צעד בשיבת ציון ההיסטורית, מתנגדים גם לעלייה להר הבית, שליהודים יש מה לחפש בהר הבית. מה איבדנו בהר הבית? את היהדות שלנו, את עצמנו. 200 מתוך תרי"ג מצוות, מתוך 613 מצוות, אפשר לקיים רק בהר הבית, ככה שכאשר אנחנו לא נמצאים בהר הבית, אז העיקר חסר מן הספר, אנחנו לא באמת יהודים, אנחנו זכר ליהודים. והר הבית, אין שום סיבה ש-54 שנים אחרי שחזרנו לכאן, הר הבית לא יהיה חלק מעולמנו, ושכל ילד יהודי יכיר את סודותיו. הספר נכתב קודם כל כדי לבאר את הבורות בנושא,
וכדי להזכיר שהר הבית שעובר היום השחרה מטורפת בתקשורת ותמיד מוזכר בהקשרים שליליים, אף פעם לא בהקשרים חיוביים, הוא קודם כל הנכס מספר אחת של העם היהודי, הסיבה המרכזית שבגללה חזרנו לכאן. כן, ואני אשמח לדבר איתך באמת על הספר, לפני שנדבר על נושאים אחרים שקשורים להר הבית. אתה מוציא את הספר הזה בשבוע שעבר, והמטרה שלו, כמו שאתה אומר, להפיץ את הבשורה על הר הבית, שיכירו אותו בצורה יותר חיובית. קודם כל, לבאר את הבורות בנושא הזה. ולא בורות שדווקא בשדות חילוניים, או דווקא שלא גדלו על תורת ישראל, אלא אפילו אפילו בסביבה דתית, אפילו לא ניטרלי, כמו שאני גדלתי בה. גדלתי כשהר הבית מחוץ ללקסיקון, מחוץ לעולם שלי, אף אחד לא לקח אותי לשם עד שאני הגעתי לשם כאדם בוגר, אף אחד לא דיבר איתי על המקום, אם היו מראים לי תמונה של אבן השתייה, של הסלע שמתחת לכיפת הסלע, בלשוננו המודרנית היינו אומרים אבן התשתית, אבן היסוד, לב העולם, מקום קודש הקודשים, לא הייתי יודע להגיד מה זה, מה אני רואה. היו שואלים אותי איפה עמד בית המקדש בהר הבית, לא הייתי יודע לענות שום דבר. אז קודם כל לבאר את הבורות, לא משנה מה אתם חושבים על עלייה להר הבית, על השאלה הפוליטית הנוכחית, קודם כל להכיר את המקום, להכיר את ההיבט היהודי שבו באופן אבסורדי, כמעט לא נכתבו ספרים בעברית על ההיבט היהודי של הר הבית. ארנון, למה צריך למעשה את ארנון סגל, שהוא זה שיסביר לנו על הר הבית ויבאר את הבורות? איפה משרד החינוך, מי שמלמד אותנו, 12 שנות לימוד? זה מה שאני שואל, והתעורר בי הרבה מאוד כעס. אני מרגיש שהיה פה קשר שתיקה, שהיו שותפים בו גם הנהגת המדינה וגם הרבנות, הרשויות הדתיות של המדינה, שהיה להוציא את הר הבית מהלקסיקון, שאף אחד לא יתעסק בהר הבית, שאף אחד לא ידבר על הר הבית. וזה נכון מששת הימים והרשויות של אז, ממשה דיין והרבנים הראשיים של אז ועד נתניהו והרבנים הראשיים של היום, להוציא את הר הבית מהלגיטימיות של השיח, שאפילו לדבר על ההיבט ההיסטורי והארכיאולוגי של הר הבית, לא נוכל לדבר. כן. ומה נשאר? נשאר כמו מה שראינו ביום שישי, שיש הפגנות של הפגנות, זה understatement, והתפרעויות, והפגנת סתנה כלפי עם ישראל בהר הבית, דגלי חמאס, והשלחת, ופציעת שוטרים, ופציעת אזרחים, הפחדת אזרחים תמימים, והר הבית הופך להיות, במקרה הטוב, מגרש כדורגל גדול, במקרה הרע, אתר שממנו יוצא טרור לכל הארץ ולכל העולם. כן. ואין שום סיבה שזה הכל תוצאה של הפקרות, של העובדה שהשארנו את הר הבית מבחירה כחצר אחורית. 54 שנים אחרי שחזרנו לכאן, בעצם נתברר שהר הבית, השארנו אותו ירדני, השארנו אותו בידי האויב שלנו, ואף פעם לא, אפילו מדינת ישראל אפילו לא הכירה בו כמקום קדוש. ארנון, אני רוצה לחזור איתך להתפרעויות האלו שדיברת עליהן, ועל הממשטרה שמנסה להגן עליכם, על מי שעולה לשם, ובכלל להגן גם על המקום. איך אנחנו נראה את היום הזה שעובר גם הלילה שצפו לנו מחר? לצערי, אני מרגיש שלא תמיד המשטרה מגינה עלינו, אלא לפעמים מגינה מפנינו. והיא מנסה למנוע את חופש הגישה וחופש הפולחן, ולא נותנת ליהודים, בייחוד יהודים חופשי כיפה, פשוט גישה למקום. היא כל הזמן מפריעה להם ומתנכלת להם בגישה פשוטה אל המקום, ובתפילה, ובוודאי של תפילה, עוצרת על נענוע או על מלמול פסוקים, ולכן זה הרבה מאוד תלוי ברשויות. אם הם ימשיכו להקפיד על חופש הגישה של הפורעים למקום הזה, ראינו שקצת מעט עצרו אוטובוסים כן. של פורעים בדרך להר הבית, וכל המדינה נזקת, אבל כשעוצרים יהודים שממלמלים בהר הבית, לאף אחד לא אכפת. אז זה הרבה מאוד תלוי ברשויות, עד כמה הם ימשיכו את ההפקרות במקום הזה, ולתת לכל בריון של השכונתי שליטה שם, או יעשו צדק ויביאו את הצדק למקום הזה, ממילא גם ישיגו שם שקט. טוב, זה הרבה כבר מדיניות. ארנון סגל, מחבר הספר הבית, פעיל הר הבית, תודה רבה לך. תודה רבה, ויום ירושלים שמח. יום ירושלים שמח. אנחנו רוצים לחזור לעוד קצת ציוצים. חבר הכנסת אחמד טיבי מהרשימה המשותפת הפנה את תשומת לב העוקבים שלו לטעות שנעשתה בהזמנה השמית של עיריית ירושלים למצעד הדגלים. וכך הוא כותב, ההזמנה הרשמית גם של עיריית ירושלים לריקוד הדגלים הפשיסטי שמתקיים בצל חודש הרמדאן של הערבים, וזה הציטוט, הטעות במקור, הרמדאן בעין. כך כתבו, רע, הרצון להציס, ללבות ולתקוע אצבע בעין של הפלסטינים בעיר, להעביר צעדת השנאה והשיסוי, תעצרו אותה פירומנים, כך אחמד טיבי, ואני אשאל, אולי הטעות היא
כי לא ידעו איך להיית את הרמדאן, אולי. העיתונאי יגאל מוסקו מנסה להפיק את הלקחים מאסון מירון לקראת יום ירושלים מחר, והוא כותב, כמו במירון, מפילים הכל על המשטרה, להתיר ליהודים לעלות להר הבית מחר או לא, להעביר את ריקוד הדגלים בשער שכם או לא, אלה החלטות לקבינט מדיני-ביטחוני. חברת הכנסת לשעבר שולי מועלם, במסר משאלה בטוויטר, ככה נראים מתפללים תמימים במקום שקדוש להם. אסור להיכנע לאלימות ולטרור, אסור לבטל את ריקוד הדגלים, יצטרפו אליי מחר, עולים להר הבית. אנחנו עכשיו רוצים לחזור ולחדש את הקשר עם הרב רפי פרץ, שמצטרף אלינו מהכותל. השר רפי פרץ, שלום. שלום וברכה ויום ירושלים שמח לכם ולכל בית ישראל היקר. יום ירושלים שמח, ספר לי, אתה נמצא בכותל עכשיו, תפילה לקראת היום הזה. כן, יום מיוחד, יום מיוחד בחגי ישראל. הכותל כאן מצפה, ברוך השם, אחרי שנה אבלה. הכותל פה מחכה להרבה אלפים היום, הרבה אלפים מחר בבוקר, יהיה פה תפילה חגיגית, ריקוד גלים בעזרת השם, בהנחיות המשטרה אנחנו נעשה אותו, וגם אז יתמלא הכותל. ירושלים מתמלאת, אנחנו החלטנו, במשרד שלי החלטנו לעשות לא יום אחד, אלא שבוע ירושלים, באמת לנסות לחבר את ירושלים, וככה אני מאמין שזה, לכל אחד בארץ הזאת, יש לו את ירושלים המיוחדת שלו. כן, לכל אחד יש את ירושלים המיוחדת שלו. אני לא קובע מהי, לאחד זה כן, היום שמעתי אותך בישיבת הממשלה לציון יום ירושלים, מספר על ירושלים שלך בתור נער צעיר. נכון, נכון. אספר לנו למי שלא הקשיב שלי, לזה. אני גדלתי... בשמחה רבה. אני גדלתי בשכונת עולים בירושלים, בקריית יובל. הייתי ילד בכיתה ה' במלחמת ששת הימים. קדם למלחמה הזאת תקופה מאוד מאוד קשה ומאוד מפחידה, ואני כילד מאוד פחדתי מההגעה למלחמת ששת הימים. אני ראיתי את, קוראים לזה גבעת המטוס, אני ראיתי את הפוגה מגיסטר מסתחררת ונכנסת באדמה עם זה, עם השן שחור מעליה, מעליי עפו פגזים, על יד הבית שלי נפלו פגזים. היה לי מאוד מאוד מורכב המלחמה הזאת, וביום השלישי, רביעי, פתאום הבליח אור גדול, אור גדול הבליח. כן. ככה הזקנים, כל השאר היו במילואים, אבל הזקנים אמרו, והזקנות והאימהות התחילו לפקוט ואמרו ירושלים. זה משהו שהצנחנים בחו כאן, והזקנים בחו במקלטים, ואנשים בחו, וגם אנחנו הילדים בחינו. אז זה הזיכרון שלך... זה משהו שחוצה הכל. זה הזיכרון שלך מייחודה של ירושלים בתור ילד צעיר. אני רוצה לדבר איתך על הימים האלו, יום ירושלים מחר, אנחנו כבר רואים את כמות האנשים ההולכת וגדלה מאחוריך, שברקע שוב חשש לאימותים הלילה וגם מחר, שמצד הדגלים עובר גם בשער שכם, במקומות מאוד נפיצים. האם השנה אולי צריך לצמצם את האירוע הזה, לקצר את מצד הדגלים? תראה, אני קודם כל חושב שזכותנו הריבונית להסתובב בכל מקום. ואנחנו לא בזכות נמצאים כאן, זה הבית שלנו. מאז ימי אברהם אבינו שקיבל את זה עם מלכיצדק מלך שלם, הוא קיבל את ירושלים. מאז ירושלים כל הזמן בהיסטוריה המוזכרת, דוד המלך ומלכי ישראל היו פה 1,000 שנים בעיר הזאת, מלכות ישראל הייתה כאן, בירת ישראל הייתה כאן. אנחנו לא באים ומבקשים איזושהי טובה מצד אחד. מצד שני, אני ודאי לא רוצה להתגרות ולא רוצה להיכנס לפלסטינים. כן. במחוז הזה. יש להם את חג הרמדאן שלהם ואני מכבד אותו מאוד. אבל אם הם עושים פרובוקציות, א', זה החמאס והרש"פ, א', צריך לפעול ביד תקיפה ביותר כלפי הפרובוקציות האלה.
ולצערי הרב נפגעו לנו לוחמים במשטרה ונפצעו אזרחים, וזה מאוד מאוד מצער אותי. אנחנו בשום אופן לא פועלים בדרך הזאת. כן, אבל השר, האם לא צריך בצורה פרקטית לשנות את ציר המצעד עצמו? אז הפעם שהוא לא יעבור במקום מסוים. אז התשובה שלי היא ברורה. מחר בבוקר תהיה הערכת מצב של המשטרה. אני סומך על המשטרה מאוד, אני מכיר את המפקדים ואני מדבר איתם המון. אם המשטרה תגיד שזה גובל בדיני נפשות, זה גובר על הכל. אנחנו לא הולכים עכשיו להתגרות סתם. אבל אם היא תגיד שבהבטחה ראויה יהיה כן. אפשר ללכת, אני קורא לכולם כן, אבל אתה יודע, במשטרה מבקשים שאתם, המנהיגים, לא תעבירו, אתה יודע, אנשי הציבור, לא תעבירו אליהם את האחריות הזו של ההחלטה, כי זה בדיוק חוזר אל האסון במירון לפני קצת יותר משבוע, ששם עדיין אף אחד לא לקח אחריות, ושם אין עדיין אפילו בדיקה. בסופו של דבר, מצד הדגלים הוא אירוע מאוד מסודר, להבדיל ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. זה החלטה שלכם, החלטה של הקבינט מדיני-ביטחוני. לי אין, אני מצטער, לי אין את כל התמונה, לשר אוחנה אין את כל התמונה. התמונה המודיעינית, התמונה של השטח, נמצאת בידיים מקצועיות של המשטרה, ואני סומך עליה. ומה שהיא תגיד, אני מיד יהיה שופר של זה. אוקיי. ואני מיד אומר את זה. גם עכשיו, כשאני מדבר איתך, אני אומר את הדברים ברור. אם המשטרה תגיד מסוכן, לא נהיה שם. כן. בוא נדבר ברשותך קצת על עניינים פוליטיים. אנחנו בימים שבהם המסע ומתן להרכבת ממשלה, נקרא לה לממשלת אחדות ישראלית, לממשלת גוש השינוי, יש לה שלל שמות. עושה נכון נפתלי בנט שהולך בכיוון הזה? תראה, אני אומר לך את עמדתי, אני בעד ממשלת ימין רחבה, ממשלת ימין הכי רחבה שאפשר, ואם אי אפשר אז שתהיה צרה, העיקר שתהיה ממשלת ימין, ומבחינתי בעדיפות ראשונה עם נתניהו. אני אומר את האמת, בזה אני מאמין, אני נמצא עם המנהיג שלנו מעל שנתיים, ואני רואה אדם מסור שעושה את עבודתו בצורה מאוד מאוד מיוחדת, הביא הישגים מדהימים למדינת ישראל, ובעת הזאת עם כל הקשיים שיש, אני חושב שהוא המנהיג הטוב ביותר שיש לנו, וכשיש לנו שתי אופציות גרועות, אופציה אחת, ממשלת ימין צרה שמסתמכת על אבאס מבחוץ, או ממשלת שמאל שמסתמכת על הערבים, וגם תפעיל, ואין סיכוי שמרץ לא יביאו את כל מחשבותיהם בנושא ארץ ישראל ובדת ומדינה, אני חושב שאנחנו צריכים באמת למשוך לכיוון שממשלת ימין צרה, גם אם היא לא... אז מי שמנע את הממשלה הזו, השר פרץ, מי שמנע את הממשלה הזו, הממשלה הצרה שנשענת על רם, זה בצלאל סמוטריץ'. למה אתה יודע, ההתקפות של הליכוד לא מופנות אליו? אני בוודאי לא המייצג של סמוטריץ'. אני רק אומר לבנט, אני יודע כמה, אני מכיר את האידיאולוגיה שלך, נפתלי, אני יודע כמה אתה איש ימין, אני יודע כמה אתה אדם ערכי וכמה אתה אדם שאוהב את העם הזה. לעם הזה מגיע ממשלה ימנית, בוא לימין, זה המקום שלך. אבל השר פרץ אומר נפתלי בנט, אני הייתי עם נתניהו, אני רציתי ללכת לממשלת ימין, אין לו ממשלת ימין, עדיפה הקמת ממשלה שכזו עם גוש השינוי מאשר בחירות חמישיות. צריך לומר את זה, את הדברים האלה שהוא אומר בעצמו. אז השאלה היא, מי שמנע בחירות זה בצלאל סמוטריץ', מי שמנע ממשלת ימין. עוד פעם, אני מסכים איתך שהוא מנע את זה. אני אבל לא דן בו. אני עכשיו דן באיך תראה הממשלה. ואני אומר, ואני יודע שכל עוד הנר דולק אפשר לתקן, עוד לא נסגרו דברים, ואני כן. מקווה ומאמין שנתניהו ובנט ימצאו את הדרכים, איך בכל זאת לחזור. אז מנסה נתניהו, ראש הממשלה, השר פרץ, להעביר אליו חברי כנסת כאלו ואחרים, גם מימינה. אתה חווית על בשרך מעבר של עידית סילמן מהבית היהודי אל הימין החדש. אתה חושב שהיא תעשה את זאת גם הפעם, שהיא תעבור מנפתלי בנט לליכוד? אני חושב שהיא תישאר עם ימינה, אבל אני חושב שבהחלט זה שיח
זה שיח ראוי, זה שיח הגון, הם התחייבו כלפי הבוחרים שלהם בהתחייבויות מאוד ברורות, ואני חושב שהם יצטרכו לטבוע ממנהיגם שההבטחות לא יהיו לריק. כן. אתה היית בהבחה, כאמור, יושב ראש הבית היהודי, מי שעומדת היום בבית היהודי, ברשות הבית וחגות משה, שלה מובטח תפקיד שר, שרה. כן. זה יקרה? תראה, אני חושב שהיא אמרה דברים ברורים. היא אמרה, אני בעד ממשלה לאומית רחבה, ימנית. זה מה שהיא אמרה. אני חושב שאפשר לשאול אותה מה היא מתכוונת בזה. ממה שאני מבין, היא מתכוונת לממשלת ימין רחבה, ולא לממשלת שמאל רחבה. השר רפי פרץ, שר לענייני ירושלים, תודה רבה. אני באמת רוצה בדרכך כן. באמת לאחל לכולם, לכל חבריי בכנסת ולעם ישראל כולו, יום ירושלים שמח. ירושלים זה מתנה עצומה שקיבלנו. תדע לך שיש כאן הרבה הרבה שכבות שניסו להרוס את ירושלים. יש את אדריאנוס ששינה את שמה לאיליה קפיטולינה. ואנחנו ניצחנו. נקווה שאנחנו נדע לשמור עליה ולהיות מאוחדים. השר פרץ, תודה רבה לך. צודק. צודק ב-100%. מסכים איתך לחלוטין. תודה. תודה רבה. ערב טוב, להתראות. אנחנו עכשיו לנושא הזה. ברחבי העולם מציינים היום את היום ה-76 לניצחונם של הצבא האדום על הנאצים. ראש הממשלה בנימין נתניהו פרסם בפייסבוק, בחשבון הפייסבוק שלו, את הסטטוס הבא, גם בעברית וגם ברוסית. מצדיע לווטרנים שלנו לכבוד יום הניצחון על גרמניה הנאצית. אתם הגיבורים של כולנו, כך נתניהו. ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ, גם הוא פרסם הודעה דומה. לעד הצדיע למי שהציל את העם היהודי ואת האנושות כולה. היום אנו מציינים את יום הניצחון על גרמניה הנאצית. חיים בינינו אלפי גיבורים, אלמונים, חלק ממיליון וחצי יהודים שלחמו בעוז במלחמת העולם השנייה, כבן לשורדי השואה שלחם כל חייו עבור מדינת ישראל והעם היהודי. היום הזה והאירוע הזה משמעותי מאוד עבורי באופן אישי ובאופן לאומי, כך גנץ. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, יושב ראש מרצ, צייץ תמונה של עיתון משמר, וכך הוא כתב, העיתון משמר כמובן שמכריז על סיום המלחמה באירופה וקנייתה של גרמניה, אז אורוביץ הוסיף וכתב, 9 במאי, בעיניי היום החשוב בשנה, יום הניצחון, כבוד גדול לכל הווטרנים, כבר בנות ובני, כבר שהם הווטרנים, כבר בני 90 ומעלה, אנחנו כאן בזכותכם. נגיד עכשיו שלום ליוסף לשץ, פרטיזן ולוחם בברית המועצות, שלום לך. שלום, ערב טוב. אתה קורא את התגובות הללו, את האמירות האלו של הפוליטיקאים שלנו ביום הזה, מה זה עושה לך? מה אני אומר? כן. שמע, אם אנחנו רוצים דמוקרטיה, ככה זה צריך להיות. כן. אי אפשר לשאות את זה. כל אחד רוצה את הכיסא. אתה יודע, אנחנו נמצאים ביום הזה, בתשעה במאי, יום שבו אנחנו מצדיעים לכם, מי שנלחם בצבא הנאצי מול הנאצים למעשה, והיום אתה נמצא כאן במדינה, מדינת ישראל, מדינה דמוקרטית, מדינה שאתה חי בה בביטחון, אתה מרגיש בטוח במדינה שלנו היום? אין שם ספק, בטוח מאוד. תראה, אני לא בארץ כמה שנים, אני הגעתי לדי כאן ב-47. כן. הייתי בקפריסין, בקורצתי. וגם בלטרון. וטוב, ואני מ-47 כאן, בארץ. ואני מרגיש בטוח ב-100%. וכשאתה רואה, אתה יודע, אנחנו נמצאים באיזשהם שנתיים מאוד מורכבות בהיבט הפוליטי, שמאוד קשה כאן להרכיב ממשלה, מאוד קשה לאחות את הקרעים בתוך העם, בהיבט הפוליטי בעיקר. מה אתה חושב על העניין הזה? תשמע, כמו שנאמרתי בתחילה, זה, אם אנחנו רוצים לחיות בדמוקרטיה, אז ככה זה צריך להיות, אבל מה? אין שום ספק, ארבע פעמים בחירות, זה דבר נורא, וזה
זה מכניס את העם במחשבות לא טובות על הדבר קיום המדינה. המרכות הפנימיות הן באמת קשות, ואני חושב שצריך לקום ממשלה ולשנות קצת את הדרך, את החיים בארץ. כן. יוסף לשץ, לוחם בברית המועצות, אני רוצה להודות לך מכאן, להצדיע לך מכאן, ולאחל לך בריאות איתנה לך, ובכלל לכל שורדי השואה שנמצאים עדיין איתנו, ונאמר שמחר מליאת הכנסת כאן, במשכן הכנסת, תציין את יום ניצחון על הנאצים. תודה רבה לך, אדוני. זהו, אנחנו מסיימים את החלק הזה של הערב שלנו, לא הולכים לשום מקום, נפגשים מהעבר השני של כותרות מהדורת הערב, הנה. שוב שלום לכם, ערב טוב, כנסת, מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. אנחנו עם כל העניינים הפוליטיים והנושאים, פותחים את המהדורה שלנו, אתם יודעים, עם העדכונים הכי חמים בגזרה הפוליטית, כמובן שנהיה גם עם יום ירושלים ומה שצפוי לנו, חשש לאימותים בבירה, אבל אנחנו תחילה כאמור לפוליטיקה. אומרים שלום לכתבנו יניר קוזין. שלום יניר, ערב טוב. שלום, נדב אלימלך. אז בוא נדבר, מה החדש היום בגזרה הפוליטית? צוותי המסע ומתן החל מהבוקר עובדים, מה שנקרא, שעות נוספות כדי להרכיב ממשלה. אפשר לומר די לראשונה גם, זאת אומרת, היו פגישות של צוותי המסע ומתן בעיקר בין יאיר לפיד לבין נפתלי בנט, זאת אומרת, ימינה ויש עתיד, אבל היום אנחנו רואים כבר פגישות לאורך כל הסדרה, גם של ישראל ביתנו, גם מפלגת העבודה, כולם נמצאים בתוכנית הדברים, וזאת העבודה האמיתית. כלומר, עכשיו מתחילים לפרק את כל הדרישות, את כל הספינים ששמענו בחוץ, עכשיו מנסים להתחיל להבין איך מרבים את המעגלים, איך משששים את המחומשים וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו נדע יותר עם המימיים הקרובים כמה המהלכים האלה מתקדמים. בינתיים, דברות, יש תמות, הבתים מחויבים, קיקים להם, כן, בינתיים תשפר את הקו שלך כשאני אשאל את השאלה הבאה, כי אנחנו רואים למעשה את ההתקפות האלו על נפתלי בנט, צריך לומר, התקפות שאולי כבר גובלות את ההתקפות הלגיטימיות. כן, נכון, עכשיו אתה שומע אותי קצת יותר טוב? אוקיי, אז כן, אנחנו שומעים את זה, וגם מוגשת תלונה נגד אחד מהמפיצים של הדבר הזה, שהפיץ את מה שנקרא הודעת אבל על חבר הכנסת נפתלי בנט. הוא מגיש תלונה לקצין הכנסת, וזאת אלה ההתקפות. אני רק רציתי להגיד לך עוד דבר אחד לגבי המסע ומתן, שבעצם התמונות האלה של הצוותים המחויכים מנסים בעצם להדגיש את האווירה הטובה שאנחנו שומעים, ויכול להיות שבאמת יש אווירה טובה, אבל בסוף צריך להביא גם קבלות, ואנחנו חוזרים על זה ואומרים את זה, המטרה היא לסיים את כל האירוע עד סוף השבוע הזה, כדי לנסות ולהשביע הממשלה בשבוע הבא. כן, אז נאמר שזו המודעת אבל על נפתלי בנט, ועל זה נפתלי בנט עדכן את קצין הכנסת. יניר, המטרה של בנט ולפיד להקים ממשלה כבר השבוע, ייתכן וזה יקרה? תראה, צריך לראות באמת, כמו שאמרתי, ביום יומיים הקרובים, הספקתם לשמוע אותי על כך, לראות כמה באמת ההתקדמות הזאת והרוח הטובה מביאה גם בסוף תוצאות. כי יש כאן דרישות, יש דרישות גם מצד מפלגת העבודה וגם מצד מרץ, כל אחד על תיקי השאלה, וגם כמובן את התיק הקלאסי של הילד שקד שדורשת אותו, בין אם היא חושבת שהיא תקבל אותו, בין אם היא רוצה תיק אחד יותר יוקרתי. אז הדברים האלה עדיין נמצאים שם בדיונים, אני למיטב הבנתי גם לא פתרו אותם, אנחנו אולי נדע יותר דברים בהמשך היום. בינתיים, אם תרצה, עוד ספין שיוצא, וסלח לי שאני אומר את זה כבר מראש, פנייה של חבר הכנסת אייכלר וחבר הכנסת פורוש לראש הממשלה נתניהו, ותר על הקדנציה שלך לשנה וחצי עבור איש מהימין שיצליח לאחד את הימין. זה קצת דומה במידה מסוימת לאדם שהחליט לתרום כליה, ואז מישהו כותב לו מכתב, בוא תהיה אצילי ותתרום כליה. הוא כבר הודיע את זה, נתניהו כבר הודיע שהוא רוצה לתת לבנט את הרוטציה, והוא מוכן לעשות את זה למשך שנה, כך שזה בעיקר ניסיון, איך נאמר, לא מוצלח ביותר להביא את נפתלי בנט בחזרה למקום שהוא כבר היה בו, אבל שוב, זה רק מראה לך שהצד השני לא נח על השמרים. וצריך לומר גם שבנושא הזה, שגדעון סער אמר שגם כשנתניהו יהיה שני ברוטציה, אני לא מוכן להגיע, זאת אומרת,
אין כאן באמת של ממש, אבל כן צריך לומר שבסופו של דבר אנחנו כן רואים כבר דיבורים בצד של המפלגות החרדיות שמבינים שאולי הם ישבו עכשיו באופוזיציה, איזה ניסיון נואש למנוע זאת. נכון, בדיוק, זה ניסיון נוסף. אגב, עניין העריקים טרם טעם. תראה, זה לא נקודה כל כך קלה כרגע לגוש של נתניהו, מאחר ובאמת אתה רואה את ההתכנסויות של צוותי המסע ומתן ועובדים. הם מחכים לרגע של הפיצוץ, הם מחכים לראות את הרגע שבו הדברים לא מתכנסים, או אז הם יוכלו אולי ולשלוף, להתחיל לשלוף אנשים מחוצה. זו עבודה קשה, ראינו שזה לא הלך בסיבוב הראשון, הם מקווים שבצוק העתים, אם שום דבר לא יצלח, אם יצליחו להרכיב את הקואליציה הזאת בכל זאת עם כמה עריקים. עד שזה לא סגור, שום דבר לא סגור, יניר קוזן כתבנו, תודה רבה. תודה, נדב אלימלך. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת גדי יברקן, סגן השר לביטחון הפנים ממפלגת הליכוד, שלום. שלום נדב. אז האם מדובר בימים אחרונים שלך כסגן שר, כחבר בקואליציה? אפשר לדעת, יכול להיות, אתה יודע, להיות באופוזיציה זה גם לא, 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 לא נורא בכלל, אמר את זה מנחם בגין, אחרי 27 שנים באופוזיציה לקח שלטון הימין, ולמה שאנחנו נהנים ממנו מאז. כן, אבל זו התחושה, חבר הכנסת יברקן, שאתם הולכים לאופוזיציה? תשמע, הכל יכול להיות, אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת, הכל יכול להיות, אבל אתה יודע, בנט עשה פה את מעשה ההונאה הגדול ביותר להערכתי בפוליטיקה הישראלית. בן אדם עם שישה מנדטים, רוצה להיות ראש ממשלת ימין, ראש ממשלת שמאל. וזה משהו שמדהים איך כל התקשורת פשוט בשקט עכשיו. גדי, לקח לך פחות מדקה להזכיר את בנט ולתקוף אותו, כי זו ההחלטה שלכם, של הליכוד, לתקוף את בנט. אבל צריך לומר, ביושר, גם אם בנט היה איתכם, הוא אמר את זה, הוא אמר לראש הממשלה נתניהו, אני איתכם, תקים ממשלת ימין, אני איתך. אבל עדיין לא היה לכם מספיק קולות להקים ממשלת ימין. הרי בנט, סמוטריץ' לא איתכם, את סמוטריץ' אתם צריכים לתקוף, לא? בנט יודע היטב שהייתה לנו ממשלת ימין, לו הוא היה מגיע, השלב הראשון זה היה בנט, ואחר כך היו מגיעים עוד חברי כנסת. ואני אומר לך שבנט ידע שזה מה שיקרה, ולכן הוא אפילו לא יתאמץ. זו האמת, שישה מנדטים, בן אדם רוצה להיות ראש ממשלה בכל מחיר, תמות נפשי עם פלישתים, עד כדי כך שהוא מסכן את עתידו הפוליטי, וזה מה שכרגע הוא עושה. אבל זה בסדר, אתה יודע, זו זכותו המלאה לקבל החלטה כזו, אבל זה מדינת ישראל ללא נכס פרטי, לאומי של כולנו, ומה שלהשתמש בקולות הימין ולהמליך את השמאל אחרי 20 שנה שהוא ניסה בכל כוחו במערכת הפוליטית, בבחירות, דרך התקשורת, דרך בתי המשפט, דרך בגד שלא הצליח, הגיע כאן גוי של שבת עבור השמאל, בא מדליק להם את האור שהיה קבוי כבר 20 שנה. חבר הכנסת גדי יברקן, אתה אומר למעשה מדינת ישראל לא נכס פוליטי של אף אחד, אבל נדמה שהיא הפכה להיות נכס אולי של יושב ראש המפלגה שלך בנימין נתניהו, כי מה שלא מותר לאחרים אסור. אם נתניהו היה מתייחס אל בנט בצורה אולי יותר טובה בעבר, והיה מכניס אותו לממשלה הקודמת, אולי היה היום איתכם, אבל הוא לא הכניס. נתניהו בחר להשאיר את בנט בחוץ. תשמע, נתניהו נבחר על ידי העם. 30 מנדטים בפער אדיר של 50% מהמצביעים שהצביעו לשתיד, שמקבל 17 מנדטים. נתניהו במהלך כל שוב בחירות אחר בחירות, אף אחד בצד השני לא נוצח אותו. עכשיו, באים השמאל, ובנט בקולו אמר את זה כל מערכת הבחירות. אני לא אשב עם לפיד, ואני לא אמליך לתפיד, את לפיד, לא ברוטציה, לא בשותפות, ואפילו הגדיל לחתום על מסמך. יותר מהונאה, יותר מגדולה מזו, אני, תראה לי בפוליטיקה הישראלית, אני בטוח שאפילו אתה כעיתונאי תתקשה למצוא אחד כזה. אבל גם ראש המפלגה שלך, בנימין נתניהו אמר שהוא לא יישען על רם, והוא כן צריך את רם, ואתם מקיימים שיחות עם רם, ורציתם, אתה יודע, להקים יחד איתה ממשלה, בהימנות שלהם לפחות. יש הבדל בין מגוש של 59 חברי כנסת מן הימין, ועוד היו מגיעים חברי כנסת מן הימין, מצטרפים אלינו, לא היינו צריכים את רע"מ בכלל. מי היה מצטרף אליכם, חבר הכנסת יברקן? בנט ידע היטב מהמעשה חברי הכנסת שהם לא, שהיו מצטרפים אלינו, והיו לנו כבר 4 חברי כנסת שהסכימו לבוא, אבל בתנאי שבנט יש את התעד. מאיזו מפלגה?
תאמין לי, תעזוב, אנחנו, אנחנו, זה לא, וזה עניין ממש מעניין מה שאתה אומר. מערכה מתגלגלת, אני לא אגיד, לא אחשוף בפניך. אם המנדט יחזור לכנסת, אתה תראה שמיד אחרי המנדט, ביום הראשון כבר קמה ממשלת ימין. וביום הראשון, ובנט יודע את זה היטב. בנט מזכיר לי את הסיפור שמגיע המלאך, אומר למישהו, אני נותן לך כל מה שתבקש, אבל אני אתן כפול לשכן שלך. אז בגלל שהוא שונא את השכן שלו, אמר לו, תאותי לי עין אחת, בתנאי שהוא יוציא שני עיניו לשכן. מה שבנט עושה כרגע, שהוא מסוגל להמר על הקריירה הפוליטית שלו, בתנאי שנתניהו יצא מבלפור ושלטון הימין ייפול. תראה, חבר הכנסת יברקן, אנחנו יודעים שבאמת זה דף המסרים שלכם, לתקוף את נפתלי בנט, אבל בסוף, בסוף... למה זה דף מסרים? בן אדם עם שישה מנדטים. מה דמוקרטי בזה? לא, אבל בסדר, שוב, אבל זה מה שהוחלט אצלך בישיבת הסיעה בסוף השבוע האחרון. אבל אני רוצה לדבר איתך בדיוק על ההתקפות האלה, כי בסוף יושבים האנשים בבית ושומעים את ההתקפות האלה ומרשים לעצמם גם לתקוף, ואנחנו רואים היום, אתה יודע, מודעות אבל על נפתלי בנט. לא הלכנו רחוק מדי, אתה יודע, אתה בתור סגן לביטחון הפנים, לא הולכים רחוק בעניין הזה? אני מגנה כל מעשה כזה של בוודאי לא להגיע למקומות האלה. אפשר לתקוף, להביע על רקע אידיאולוגי, רקע אידיאולוגי, כל דבר אפשר לשאר שם, אבל לא מעבר לזה ולא כפי שזה נראה כמו שאתה מתאר. נפתלי בנט בא בשורה תחתונה להפיל את ממשלת הימין, את הציבור הימני. את הדברים האלו אמרת, אבל אני רוצה להתעכב איתך על עוד נקודה שהיום מוצאים. שני אנשי יהדות התורה, אחד סגן השר מאיר פרוש והשני חבר הכנסת ישראל אייכלר, מכתב לראש הממשלה נתניהו ומבקשים ממנו, מפצירים ממנו לזוז ממקומו, לפנות את מקומו למועמד אחר בימין, כדי להרכיב ממשלת ימין עם 65 מנדטים. זה משהו שנתניהו צריך לעשות כדי שתקום ממשלת ימין? ראש הממשלה נתניהו כבר הבטיח וכבר נתן לבנט את הרוטציה, את הבחורה לשנה הראשונה. לא צריך לחתום על שום דבר, הוא אמר את זה בקולו. אז בוודאי שזה מה שראש הממשלה גם ביקש, לא צריך את זה, בשביל זה לא צריך מתפתים. אבל אני רוצה לשאול אותך ברשותך נדב. לתקשורת הישראלית יש תפקיד, אבל הוא לא יכול להיות תפקיד חד דדי, ופועלת כמפלגת שלטון, כמפלגת שלטון עצמאית. בעצם, חוץ מלהפיל את ממשלת, את ממשלת הימין, היא לא מסוגלת לבקר שום דבר. תראה לי גוף תקשורת אחד, עיתונאי אחד, שמבקר את הדבר הלא דמוקרטי ביותר שהיה במדינות דמוקרטיות, אם בכלל היה דבר כזה. אז אני אגיד משהו, אני אענה לך, כי בכל זאת אתה שואל אותי. אנחנו מבקרים את כולם, ואנחנו נמשיך לבקר גם כשתקום ממשלה כזו או אחרת, אנחנו נבקר אותה. 12 שנים נתניהו נמצא בשלטון, הוא ראש הממשלה, אז מן הסתם שנבקר את הממשלה הזו שבראשותו. אל תדאג, הסר דאגה מלבך, כי אנחנו נבקר גם ממשלות אחרות. ואני אגיד לך יותר מזה, בסופו של דבר לא, אבל בסופו של דבר, שיטת הבחירות שלנו, סגן השר יברקן, זה להשיג 61 להקמת ממשלה, וזה מה שהוא עושה. אז גם אם יאיר לפיד נותן לו להקים ממשלה עם 6 מנדטים, בסופו של דבר הוא זה שמצליח להשיג 61 תומכים, אז זה לגיטימי. אני לא אמרתי ששום דבר לא לגיטימי. כל דבר עושים כי אפשר לעשות. אני מדבר על מובן דמוקרטי. באה מפלגה עם 6 מנדטים, בסיוע 0 ביקורת עניינית. 0 ביקורת עניינית על המהלך. תראה, הרי ברור לך, וגם לי וגם למאזינים, שהממשלה הזאת תתפרק תוך כמה חודשים. כן. הרי לכולם ברור שהממשלה הזאת הולך להתפרק תוך כמה חודשים. אבל לכם לא אכפת להפקיר כל דבר. אז הממשלה הזאת תתפרק עוד כמה חודשים? ראש המפלגה שלך, בנימין נתניהו, יישאר יושב ראש האופוזיציה? אני מבקש לה, קראי לי, נדב היקר, עיתונאי אחד, ערוץ תקשורת אחד, לגיטימי, ענייני, שמבקר עניינית את המשא ומתן הקואליציוני הזה, שמוכרים פה אידיאולוגיות בכיסא. תן לי ערוץ אחד. תתחיל מערוץ הכנסת ותעבור לערוץ 13, 12, 11. אז אני מזמין אותך לצפות בנו יותר כדי לבקר את זה, כי כאן אנחנו מבקרים, כמו שאנחנו לא שומעים על דרישות של תיק משרד הבריאות, ושאנחנו שומעים על כך שהם רוצים להעביר חוק על עניין אי-העברת תקציב שלא יפיל ממשלה, גם את זה אנחנו מבקרים, אז אני מזמין אותך לצפות בנו. אני רוצה לשאול אותך, יושב ראש המפלגה שלך, בנימין נתניהו, יישאר יושב ראש האופוזיציה במידה ותקום ממשלה אחרת? נתניהו יישאר עד מתי שהוא יחליט, די. אוקיי. בוא נעבור לנושאים. כן, בוא נעבור לנושאים אחרים בתחום מסגרת התפקיד שלך, בכל זאת סגן שר ביטחון הפנים. מחר יום ירושלים, אנחנו רואים כאן את המאומות והתפרויות בעיר, בבירה שלנו.
איך מחר יעבור כאן היום? אתה מסייר, בודק, העניינים בשליטה? כן, דבר משטרה ארוחה, בכל, כמו כל שנה דרך אגב, זה לא דבר חדש, כל שנה זה קורה. השנה הקדימו לעשות את מה שאנחנו לא רגילים בשנתיים, שלוש האחרונות. בעצם שהערבים התחילו להתפרע בתוך מסגד אל-אקצא. אני יודע שלבית כנסת באים להתפלל ולמסגד באים להתפלל. אני לא מכיר דעת שלבית כנסת או למסגד שלה נכנסים עם נשקים, רובים, אבנים וסכינים, ואין מה לעשות, שירושלים היא בריבונות של מדינת ישראל, ואנחנו צריכים להבטיח את הביטחון, הסדר הציבורי, לא משנה אם הוא יהודי או ערבי, ומשטרת ישראל עושה את תפקידה. כן, וצריך לעשות משהו שונה השנה, אולי לקצר את מצד הדגלים, או אפילו לבטל אותו, לא להעביר אותו בשער שכם? תראה, לא צריך לבטל שום דבר, אנחנו במדינת חוק, מדינת ישראל היא מדינה יהודית, ירושלים בירתה, וכל אזרח יהודי שירצה לצעוד למצעד הדגלים, יכול, כפי שכל אזרח ישראלי מוסלמי שבא להתפלל למסגד, המסגד פתוח בפניו. כן, ובסופו של דבר, איפה האחריות שלכם, של הפוליטיקאים, של מנהיגי הציבור, חבר הכנסת איתמר בן גביר עולה ומקים שם, במקום התוסס הזה, את הלשכה שלו, אנחנו שומעים על חברי כנסת, אחרים שהולכים לשם, מנהיגים אחרים, אתה יודע, אומרים מחר, דווקא מחר לעלות להר הבית. תשמע, אני לא בעד קיצוניות, אנחנו צריכים, בסוף אנחנו הריבון, ויש לנו אחריות על מה שמתחולל בתוך שטחי מדינת ישראל, ואני מצפה מכל אנשי הציבור, שמאל וימין, להרגיע את הרוחות, ובוודאי ובוודאי לא להלהיט, כי לבוא ולהציס ולשפוך שמן על המדורה בימים כאלה, בעיניי הוא לא חכם. ואני מצפה מכל חברי הכנסת, מכל הסיעות, לשמור על הסדר הציבורי. כן, שאלה לסיום, אנחנו 9 ימים אחרי האסון במירון. אתה סגן שר לביטחון הפנים, מי שאמון על המשטרה, ביקרת שם בער לפני, אחרי גם האירוע. אתה יודע, אם זה היה אירוע אחר, היינו רואים כבר עצורים, חקירה שמתנהלת, ופה שום דבר, שקט מוחלט. אני מצפה שתקום ועדת חקירה בלתי תלויה, אני תומך בה, ללא סייג, על מנת שנוכל להסתכל פני עתיד. כמובן שהמקרה במירון, התוצאה הייתה כתובה, לא כתובה על הקיר, מרוחה על הקיר, מבלי כרגע לנקוט באשמים, אבל הדבר הזה מחייב בדיקה. זה לא יכול לחזור על אותו, לא יכול להיות מה שהיה. אני חושב שוועדת בדיקה אמיתית, טובה, כדי שתיתן המלצות ולא למצוא את השוטר בשינגים ולהאשים אותו, אלא כי יש פה גופים כלכליים שהפכו את האירוע בלאג בעומר. קודם כל, עסק כלכלי, יש פה הרבה אנשים שמרוויחים מזה, יש הרבה אנשים שגופים ועמותות שלא לקחו אחריות. כן, אבל נדמה, חבר הכנסת יברקן, שראש הממשלה, ראש המפלגה שלך לא מסכים איתך בעניין הזה. אני, אתה יודע, יש לי דעות מיעוט בעניין הזה, ואני סגן שר לביטחון פנים, ואני אומר את דעתי. חבר הכנסת גדי יברקן, סגן שר לביטחון הפנים, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה לך, נדב. כעת אנחנו לגל השריפות, שנגרם כתוצאה מחידוש בלוני התבערה שנשלחים מרצועת עזה. מאז שעות הבוקר, למעלה מ-40 שריפות פרצו היום בעוטף עזה כתוצאה מבלוני התבערה. אנחנו רוצים לדבר עם מי שהשטח החקלאי שלו נפגע כתוצאה מבלון תבערה. שלום לערן ברוורמן, חקלאי מגידולי שדה, קיבוץ הלאומים, שלום. ערב טוב. ערב טוב, ספר לי על היום שלכם, שעובר לכם היום. 40 שריפות, 40 שריפות במקומות שונים. כן, אני יכול לדבר על הסביבה שלנו, על לאומי הנחלו, זה התחיל אתמול, התחיל כבר שבוע שעבר, היה שריפות בכל מיני חורשות, חורשות בערי, במחטש בערי, חלקה שלנו נשרפה בשבת, והחבר'ה השכנים הטובים מנחלו חיבו אותה, היום עוד נשרפו, עוד שני חלקות שלנו נדלקו, נחל עוז נדלק, עכשיו ראיתי בדרך שחזרתי מהצפון שגם בנירם יש שדה שרוף. מחר אנחנו מתחילים לקצור, זה יום לפני הקציר. יום לפני הקציר, ויש מה לקצור? בינתיים עוד יש, אבל אם הקצת של השרפות ימשיך ככה, אז לא יישאר הרבה. כן. אתה יודע, אנחנו שומעים על השרפות האלה בימים האחרונים, איראן, כל יום המספר של השרפות הולך וגדל, אבל אין באמת תחושה שמישהו עושה עם זה משהו עם הצבא, אתה יודע, הממשלה, כי בסופו של דבר כשיש ירי רקטי כמו אמש באמצע הלילה, אז יש תגובה, אבל
למעלה מ-40 שריפות, על זה אין תגובה. יש החלה. אין תגובה, אנחנו כבר התרגלנו לזה, זה לא שנה ראשונה, בוא נגיד שגם לא על כל רקטה מגיבים. זה המצב, לצערנו הרב. אנחנו אבל נמשיך לגדל ונמשיך לאחוז בשטחים עד הגדר. נקווה שגם נגיע לקציר, לצערנו הרב, לא תמיד זה מגיע. כן. זה לא נעים לראות שדה שרוף, אחרי שזה תהליך של להגיע לקציר ששדה חיטה, זה סדר גודל של 8 חודשים, מאז ההכנות של הזריעה, הזריעה, דישונים, טיפול נגד מחלים ומחלות ועשבים, ואז יום לפני, תורי את השדה נשרף, רצים, רצים כל משדה לשדה, עם כלי עיבוד, דיסקוסים, וכל הכלי כיבוי, מכבי אש, ואנחנו עם כלים קטנים שלנו, משתדלים להקטין את הנזק, אבל... המזג האוויר של הימים האחרונים שיחק לטובתם לצערנו הרב. כן. בחום הזה לא צריך לעשות הרבה להציד, והם מנצלים את זה. אירן, מי אשם בסיפור הזה? מי שמפריח את הבלון, אני חושב, לא? ומי שמטפל, אתה יודע, בצורה מדינית, כי אני מנסה לחשוב איתך ולשאול אותך את העניין הזה. בסופו של דבר אתה אומר, אנחנו חווים את זה, לא מטפלים, גם ברקטות לא מטפלים. אז מה, מרימים ידיים? תשמע, אני חקלאי, אני לא פוליטיקאי, בשנים עברו, המדינה תמכה במה שנקרא קציר ירוק, אנחנו הורדנו את השטחים לשחת או לתחמיץ, בשנתיים האחרונות, ואז לא היה מה שישרף. השנה, לצערי הרב, המדינה התמאמה עד שהחליטה אם לתת את התגבור הזה, וגם המחיר של הגרעינים הוא יותר יקר, אז אנחנו נשארנו חלק מהחלקות, ויש את השריפות. כן, מה צריך לעשות? מה אתה כחקלאי, כתושב הדרום, דורש ממקבלי ההחלטות? זה האמת שקשה לי להגיד לך מה... באמת, זה קשה, אני מבין את הדילמות, אנחנו לא נגיד שעל כל שריפה יגיב חיל האוויר יעלה ויפציץ, אני מבין את הדילמה, את הבעייתיות של הנושא הזה, כן. זה שריפות, זה יכול להיות גם מחר, גם בעבידות בנפש, יכול ליפול מחר כזה, לא מדבר על בלוני נפץ, אבל גם שריפה יכולה לפרוץ בתוך קיבוץ, זה מושב פה, היו דברים מעולם, וזה יכול להיגמר לו באסון. כן. אין לי תשובות להגיד לך, אנחנו חקלאים, אנחנו עושים את העבודה שלנו, אנחנו מתפרנסים מחקלאות, רוצים להמשיך להתפרנס מחקלאות, ואני לא יודע, אני חושב שלפוליטיקאים הגדולים גם אין תשובות. כן. אירן ברוורמן, חקלאי מגידולי שדה כי בקיבוץ הלאומים, אנחנו נאחל לכם שזה ייגמר בדלקה האחרונה שהייתה היום, והדבר הזה לא יחזור והשקט יימשך, ותוכלו באמת לקצור את היבול. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. נגיד עכשיו שלום לניצב משנה אלי לוי, דובר משטרת ישראל. שלום אלי. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אז אתה ואתם במשטרה בהכנות לקראת האירועים כבר הלילה, וגם כמובן מחר, מצד הדגלים, חגיגות ליום ירושלים. איך נערכים? אנחנו מדברים על המשך של הערכות, שנמשכת כבר 3.5 שבועות, הערכות שהלכה וגדלה לאורך הימים האחרונים, כמובן מצד אחד, בעקבות הסתות, בעיקר ברשתות החברתיות וניסיונות של גורמים עוינים, ללבות את השטח, להציס את השטח בימים האלו של הרמדאן, ומהצד השני, כמובן, לקראת יום ירושלים, מחר, הערכות צי, רצף האירועים שהחלו, בוא נגיד, לפני קצת יותר משבוע, עם שבת האור של העדה הנוצרית, אירוע ששתפו בו אלפים, אירוע שחשוב מאוד לנוצרים, אירוע שמתקיים כל שנה בירושלים, מסתיים ללא אירועים חריגים, ולאחר כן רצף אירועים של הרמדאן, ומחר יום ירושלים, ריקוד הדגלים, וכרגע משטרת מחוז ירושלים, יחד עם עוד לא מעט יחידות נוספות של משטרת ישראל, לקראת אירועי השיא של כן. יום ירושלים, והלוואי, הלוואי, והכל יעבור בשביל. אומר מפקד מחוז ירושלים לפני שעה קלה, שיכולים למעשה לאפשר את מעבר מצד הדגלים דרך הרובע המוסלמי, אין עם זה חשש כשאנחנו רואים את הלילות האחרונים ומה שקורה שם? בוא נשים את הדברים על דיוקם. כן. מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון תורג'מן, שמנהל את כל האירוע הזה בתוך ירושלים, את כל התקופה המתוחה הזאת, אמר ממש לפני זמן קצר, שכרגע לפי שעה, ויש הערכות מצב שעתיות, וצריך להדגיש את זה, לא הערכות מצב ש...
מתבצעות פעמיים ביום, אלא הערכות מצב שעתיות בעקבות האירועים האלימים מצד מפירי הסדר, ועל פי הערכות מצב שקשורות גם בנושא המודיעיני והחקירתי. כרגע כל האירועים שמתוכננים ליום ירושלים מתקיימים כרגיל, אבל, וצריך להגיד אבל אחד גדול, יכול מאוד להיות שדברים השתנו לנוכח מידע מודיעיני, כן. או חקירתי, או החלטות כאלו ואחרות של גורמי אכיפת החוק, או גורמים חקירתיים. כרגע הכל מתנהל כפי שתוכנן מראש, עם הרבה מאוד שוטרים. אנחנו כמשטרת ישראל באמת באמת עושים את הכל, ברור. שכולם יקבלו את האפשרות לקיים את הפולחן. אלי, אומר אצלנו כאן סגן שר לביטחון הפנים גדי יברקן, חבר הכנסת יברקן, ולמעשה מגלגל את התפוח אדמה לא את הזה, אם תרצה, אליכם, אל המשטרה, שאתם אחראים לסיפור הזה, ומה שכמובן תגידו. וזה צריך לומר גם על רקע מה שראינו לפני קצת יותר משבוע במירון, בהילולת רבי שמעון בר יוחאי. לא הבנתי מה אמר סגן השר. שאם המשטרה תחליט כך יהיה, המשטרה בסופו של דבר היא זו שתחליט אם יתקיים, לא יתקיים, מה הציר, וזה לא איזה החלטה, אתה יודע, אולי של הדרג המדיני, מדיני-ביטחוני, קבינט המדיני-ביטחוני. אתה מסכים לדברים האלה? חד משמעית, החלטה של המשטרה, מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון תורג'מן, כמובן, מפכ"ל המשטרה, רב ניצב יעקב שבתאי, יחד עם כל הסגל הבכיר של המשטרה, כמובן שמתייעצים גם עם השב"כ, גם עם גורמי חקירות נוספים, כמובן שמתייעצים עם כל אנשי המקצוע הטובים ביותר, כדי, וצריך להדגיש מה המטרה, הרי מה המטרה שעושים מערכות מצב? הרי לא עושים מערכות מצב רעבתניות, רק בשביל להראות בתקשורת, אבל עושים מערכות מצב כדי לסיים את האירוע הזה בלי נפגעים, בלי פצועים, בלי שריטה אחת שחלילה תהיה על המשתתפים שעומדים להגיע, כי מי שיודע מה זה ריקוד הדגלים, ומי שיודע מה זה מצעד הדגלים, זה אירוע ססגוני, זה אירוע יפה, זה אירוע ממלכתי, זה אירוע מיוחד, זה אירוע שמשתתפים בו למעלה מ-30,000 איש, זה אירוע שבו מסתובבים בין שערי חומות העיר, ונכנסים אל הכותל בסוף, לאירוע עשי, זה אירוע ממש מיוחד, שגם ישודר בכלי התקשורת, בארץ, בעולם, ומשטרת ישראל עושה הערכות מצב כל הזמן, ומתייעצת כל הזמן עם כל הגורמים וכל כל רק מי שאפשר, כדי לסיים את האירוע הזה עם אפס תקלות. כן, אמרת קודם לכן, אלי, שאתם תאפשרו חופש פולחן, ולוח השנה... אנחנו מאפשרים. כן, לוח השנה למעשה... גם בשעה זו חופש פולחן. כן, לוח השנה, אתה יודע, מקרב כמה תאריכים מאוד חשובים, גם ליהודים, גם למוסלמים. השאלה היא, כשלוח השנה ככה צמוד, משטרת ישראל יכולה להכיל את כל האירועים הללו? משטרת ישראל מכילה את האירועים, וצריך להגיד ולהסתכל אחורה. גם לילה דל קדר, שזה אירוע שהוא פולחן דתי, גם שבת האור, שזה אירוע פולחן דתי, גם מצעד הדגלים, שזה אירוע של יום ירושלים, שהוא מיוחד לנו כמובן, לכולנו, לתושבי המדינה, כל האירועים האלו, כמובן המשטרה מכילה אותם, נכון שהם ברצף, הלוח השנה, צפופים מאוד, נכון ששוטרים צריכים לאמץ מאמץ מיוחד והרבה מאוד כוחות, אבל צריך להגיד שיש פה מפירי סדר שנכנסים, שהם קומץ קטן שהלך ולצערנו התרחב בימים האחרונים, שמולטים על ידי ג'יהאד איסלאמי, על ידי חמאס, על ידי גורמים מדיניים שמליטים את הרוחות ברשתות החברתיות ומוציאים את האנשים האלה החוצה. אני רוצה רק ברשות רק במשפט אחד. יש לנו 20 שוטרים שנפגעו ב-48 השעות האחרונות, 20 שוטרים, לוחמים של משמר הגבול, שוטרים כחולים, שוטרים, שוטרות, לוחמות. נאחל להם החלמה מהירה גם מכאן. יש לנו לוחם אחד של משמר הגבול שעדיין במצב בינוני בבית חולים הדסה, ואנחנו רוצים לאחל לו החלמה מהירה. אתם צריכים להבין, השוטרים והשוטרות האלו, הם עומדים 24 שעות ביממה כדי להגן על תושבי מדינת ישראל. אז אנחנו, אלי, נאחל לכם מכאן ערב שקט גם לכם וגם לכל התושבים, ושהכל יעבור בשלום. ניצב משנה אלי לוי, דובר משטרת ישראל, תודה רבה לך. תודה, ידידי. עכשיו אנחנו לפני סיום, רוצים לסיים קצת עם משהו מתוק, בכל זאת גם יום ירושלים. הזמרת עדן הלנה, נציגת ישראל לאירוויזיון, פתחה את החזרות שלה בתחרות שהיא תתקיים ברוטרדם, בהולנד. קשה להישאר אדישים להצגה שהיא נותנת על הבמה, הנה. זו
עדן אלנה, כן, האירוויזיון צפוי להיות בעוד כשבוע במוצאי השבת, עוד קודם לכן גם צריך להיות קדם, מה שנקרא. אז עדן אלנה, נאחל לה בהצלחה שם בהולנד, ונאחל לכולכם חג שמח, יום ירושלים שמח. אל תלכו לשום מקום, כי עכשיו מתחיל משכן לילה מדוקטור רני זובידה. ולפני סיום, תודה ליוסף התנא מהתרגום לשפת הסימנים. להתראות.